היי לכולם, אני אנטולי, זה הסרטון הראשון שאני עושה בו אני ממש מדבר, אוקיי? זה גם פעם ראשונה שלכם שאתם שומעים אותי בכלל. בסרטון הזה אני רציתי להראות לכם איך אני הייתי עורך את הדמונה הזאת. היא כבר מפורסמת בפייסבוק, היא כבר ערוכה, זאת אומרת יש לי את הצבעים כבר בראש שאני רוצה להשיג, ככה שאתם רק תיהנו מהשלבים וההסברים הקטנים למה אני עושה כל פעולה. אני לא אתחיל להתעמק יותר מדי בכל הפונקציות, למשל כמו הקומה, לא הולך להסביר איך היא עובדת, אבל אני אראה לכם מה אני עושה בה בשביל להגיע לתוצאה X, כנל גם בקמרה קלבריישן. ציינתי את התמונה הזאת אצלי במושב, זו תמונה ב-RAW, אוקיי? אני לא מצלם ב-JPEG, אני אוהב לקבל את כל המידע בתמונה. ציינתי את זה בשקיעה. צילמתי את הילדה החמודה הזאת שקוראים לה אופרי, ונראה מה נעשה עם התמונה הזאת. אוקיי, על ההתחלה סלחו לי על העברית, היא לא משהו, אפילו שאני נמצא 11 שנה בארץ, אני קשה לי עדיין להסביר בעברית, אני מתחיל ישר לגמגם וכאילו מאבד את עצמי לגמרי, אז ישר סליחה. אוקיי, אז ניגש לעניין. איך שאני רואה את התמונה, אני ישר שם לב שהאיזון הלבן הוא לא משהו, הוא לא תקין. צלמתי בשקיעה, אני רוצה לקבל צבעים חמים יותר. ואם מסתכלים על האור שלה, רואים שהוא ורוד כחול. ורוד, כן, ורוד. ואני צריך לתקן את זה. בשביל נגיד לראות יותר טוב את הצבעים האלה, ובוודאות לדעת שזה ורוד, אני מגביר את ה-Vibrance ואת ה-Saturation. אוקיי, אני מחזק את הצבעים, מעלה את הרוויה, ואז אני באמת רואה שהאור שלה ממש ורוד, זאת אומרת זה לא, זה כבר לא בריא, אוקיי, במיוחד באזור הזה זה לא טוב, אז בואו נתקן את זה. בואו נגביר, אני כבר מתחיל לקבל איזשהו צבע בריא יותר, אוקיי, יותר אדמדם, נעשה קצת ירוק. אוקיי, אני חושב שפה זה בסדר, כי עדיין הפנים פה טיפונת אדום, אבל אנחנו נתקן את זה אחר כך. אוקיי, נחזיר את ה-Vibrance ואת ה-Saturation. כן, על ההתחלה אני גם אעשה מסגור, אני אוהב 16 על 9, כמו סרט. מדי, יש לי איזה... אני לא אוהב תמונות כאלה גדולות רחבות, אני אוהב... תמונות כמו בסרטים, לא יודע למה, מתחבר לזה יותר, אוקיי? טיפונת נגביר את התמונה, אוקיי? אין צורך להגביר יותר מדי, יש אנשים שחושבים שההיסטוגרמה הזאת צריכה להיות ממש מההתחלה עד הסוף, זאת אומרת, צריכה לחסות את כל ה... כאילו, כל ה... איך קוראים לזה? שכחתי. את כל הטווח של האינסטוגרמה, אין צורך, זאת אומרת, זה כבר לא בכל תמונה צריך לעשות את זה, אוקיי? אז אני פשוט משאיר את זה ככה. אני אוהב שזה דרמטי ואין לבן כזה בוהק לעין. זאת אומרת, זה צבעים מאוד נעימים ועדינים, וככה שזה יישאר. אני הולך כרגע לקאמרה קלבריישן כדי לבחור בפרופיל צבע, אוקיי? זה דבר ראשון שכל אחד צריך לעשות כשהוא עובד ב-RAW, אוקיי? אלא אם כן אתם אוהבים את האדובי סטנדרט ואתם אוהבים לעבוד איתו, אין בעיה, זאת אומרת, לא צריך באמת לשנות בכל תמונה את הפרופיל צבע, רק אם אתם יודעים שקל לכם לעבוד איתו. אני בוחר בקאמרה סטנדרט של ניקון, אוקיי? אני מקבל צבעים חזקים יותר. עכשיו אני לא באמת צריך את כל הצבעים האלה, אבל אני אוהב שזה מדגיש את השיער, זאת אומרת אני אוהב את ההדגשה הזאת. ולא רוצה להתחיל להדגיש את זה בפונקציות אחרות. בואו נראה, אני רוצה לאזן טיפונת את הצבעים, אוקיי? אני אאזן אותם פה. את האדום החזק הזה אני אזיז קצת לקטנטן. אוקיי, אני לא רוצה לקבל, זאת אומרת אם אני אעזיר את זה לכיוון ID, זה מקבל ממש ורוד, בינתיים זה אטום, נקבל כתום, צבע אחיד
בכל הפנים, לא רק בפנים אלא בגוף, אוקיי, נאזן טיפה עם הירוק. את האדם אני אפילו יעיף טיפה. בכלל צבע אדום מדגיש כל מיני בעיות באור כמו פצעים וכדומה, ובשביל נגיד להתפטר מזה, אפילו טיפה לעדן את זה, אני פשוט מוריד את הסטוריישן בערוץ האדום. נקביר קצת את הערוץ הזה. כן, עכשיו כל התמונה פתאום נהייתה כזאת יותר צבעונית. נוריד בצבע כחול. אני אוהב להוסיף בצלים טיפונת ירוק, ממש טיפה. נפתח את הצללים טיפה. עכשיו, אני עולה גם להפחיד בניגודיות, קונטרסט. ולמה אני עושה את זה? כי פה, בעקומה, אני הולך לעבוד עם הצבעים. אני הולך להוסיף קונטרסט בעקומות. אז ככה התמונה כבר קצת קונטרסטית, זאת אומרת, יש בה לא מעט ניגודיות, אוקיי? אז בשביל אחרי זה בעקומה לא להגביר את זה עוד יותר, זאת אומרת, אני כנראה יהרוס את זה. אני פשוט מפחית פה בניגודיות, כדי שיהיה לי קל פשוט לעבוד בעקומה. סלם. בסדר. טיפונת. הילייטס נוריד. פה אני אוהב ישר להוריד טיפה בווייברנס. ב-10 לא יותר מדי. טיפה אוהב להוריד כחולים, אפילו שהבגד שלה הוא כחול, אבל אני עושה את זה ממש בקטנה. תכלת אקווה אני לא אוהב כל כך בתמונות, זאת אומרת בתמונות שהן כמו אלה אני לא אוהב את זה. יש כן תמונות שאני להפך מוסיף כחול אם אני ממש צריך את זה, זאת אומרת אם ממש רוצה להדגיש את הניגודיות בצבעים, אז כן, אז אני מוסיף את זה. ירוק, לא אוהב את זה פה. וצהוב, נוריד טיפונת. כן, כדי ממש לשים יותר תשומת לב אליה. לא יותר מדי, טיפונת. מהפנים אפשר טיפונת, נוריד 5. כן. במידה ויהיה לי צבע כזה מג'נטה, אני רוצה שהוא יהיה להפך אדום. אוקיי, אז אם הוא יהיה, שיהיה כבר אדום ולא מג'נטה. גם זה אפשר להוריד טיפה לנו פה. עכשיו היא נראית קצת, הפנים שלה נראים יחסית קטנים יותר משאר הגוף, אני רוצה לתקן את העיוות הזה, כנראה צלנתי מלמטה, זאת אומרת צלנתי פנורמה כזאת, ובגלל שזה צולם מלמטה, הראש שלה נמצא, זאת אומרת, הראש הוא קצת מתכווץ. טיפה לתקן את זה. אוקיי, כבר נראה יותר טוב. נוסיף וינייטינג, אני מאוד אוהב וינייטינג, זה מרכז ממש את האובייקט אותה משאר הדברים. אני חושב שפה זה בסדר. התמונה לא חדה, אוקיי, הפוקוס כנראה בכלל לא נמצא איפשהו פה. לא חדה ולא נורא. רעש אני אוהב בלי קשר, אני מוסיף, אם זה פורטרט, אם יש שם בן אדם אני מוסיף 15, אם זה סתם דברים כמו, לא יודע, חפצים, דברים דוממים, אני מוסיף יותר. אני אוהב רעש, זה נותן איזושהי טקסטורה לתמונה, זאת אומרת היא לא נראית חלקה,
אוקיי? נראה כמו יותר ציור, ואני אוהב את זה ככה. D-Haze, אני אוסף את זה בסוף, כשאני כבר אסיים על הצבעים, ואתם תראו מה זה עושה. בכללי זו פונקציה שבנויה כביכול בנויה לנופים, אוקיי? כשיש לכם נגיד ערפל כלשהו באופק, או כשאתם מציירים ממש משהו מרחוק, אז יש איזשהו, לא ערפל, אבל איזושהי דעייה כזאת בתמונה, זאת אומרת התמונה כבר באופק איפשהו שם לא נראית קונטרסטית, וזה בגלל שלאורך כל הדרך יש חלקיקים מסוימים באוויר וזה רק מתווסף עם המרחק, אז בנופים מסוימים פשוט מוסיפים D-Haze, זה כאילו להפחית את הערפל הזה. אוקיי, פה אני אשתמש בזה אחר כך, אבל אני משתמש בזה דווקא בכיוון ההפוך, אני רוצה להוסיף את הערפל הזה. נעשה את זה אחר כך. פה להעיף את ה-Chromatic Aberration, במידה ויש, אוקיי? בעדשה הזאת כנראה אין ממש, זאת אומרת זה לא, אולי ממש פה בקצה, זאת אומרת זה מופיע בדרך כלל בחלקים קונטרסטיים מאוד. הנה, כן, זה ממש קשה לראות, אבל אני רואה. זה מעיף פס כזה כחול ורוד. אוקיי? זה חשוב מאוד בעדשות שזה ממש אצלם בצורה מאוד מגזימה. נגיד צילמתי במצלמה של קנון 85, איזה 1.2, אני לא מכיר את הדגמים כל כך, ושם בחלקים הקונטרסטיים זה פשוט, לא יודע, ראו כבר 3 צבעים, כאילו זה מחולק, כאילו התמונה כבר מחולקת. לא שזה עוזר עד כדי כך, זאת אומרת רואים את ה, רואים כל מיני פסים, כן? אבל שוב, זה עוזר. כן, פה זה בסדר, אפילו יפחית את הקונטרסט ואני אתחיל לעבוד עם עקומה. קודם כל נעבור ל-RGB, אוקיי? אני אוסיף שתי נקודות ואני ייצור עקומת S, אוקיי? עקומה שהצורה שלה זה S. פה אני מרים את השחורים, אוקיי? זה האזור של השחורים. זה האזור של האמצע, המיד-טונס, וזה ההיילייטס, אוקיי? פה אני מרים את השחורים. אני אוהב דעייה של השחורים. אני לא אוהב שחורים לגמרי. תלוי גם באיזושהי תמונות. פה אני אוהב שזה דהוי כזה. נוריד טיפה את האזור הזה. ונעלה, נוסיף לזה יותר לבנים. קיבלנו כזאת תמונה דהויה, אבל עם קונטרסט באמצע. בוא נגדיר עוד טיפונת. אוקיי, אחרי זה ניתן לתקן, זאת אומרת אפשר יהיה לשחק עם זה אחר כך. בינתיים זה יישאר ככה. נעבור לערוץ האדום. פה אני אעשה צעדים כאלה, זאת אומרת אני אעשה עקומות שהן לא כאלה ענקיות עם הבדלים עצומים, אני אעשה את זה ממש מינורי כדי שזה ייתן רק פוש של צבע, זאת אומרת יהיה רק שינוי בצבע וקונטרסט טיפה, כי בכל זאת אנחנו עובדים עם צבעים שמשפיעים גם על הניגודיות. נוסיף טיפונת ירוק. עכשיו בגלל שהרמנו פה את האדום באזורים הבהירים, אנחנו רואים שהפנים שלה מתחילים להיות אדומים, ובכלל הרקע מתחיל להיות בהיר. כל מה שבהיר הוא מתחיל להיות קצת יותר אדום, וכל מה שנמצא באזורים העקיים יותר, זאת אומרת זה בכללי רוב התמונה שלנו היא נמצאת באזור השחור יותר, אז אנחנו נקבל את הירוק. ובשביל נגיד להתחיל לאזן את זה, אנחנו צריכים לעשות דבר דומה בעקומה
ירוקה. נגיד באזור הזה אנחנו נוסיף טיפה ירוק. ופה נוסיף מג'נטה, אוקיי? לפה מוסיפים ירוק, ולכיוון הפור זה מוסיף מג'נטה. זה גם מוריד, זאת אומרת, זה גם מוריד את את הבהירות, וגם מוסיף מג'נטה. זאת אומרת, אני אסביר את זה כבר בסרטון הבא שאני אעשה. עכשיו, חשוב להבין שעבודה עם מקומות יכולה לקחת זמן, אוקיי? בגלל שאין פה איזה שהם ערכים שאפשר להכניס, אלא רק בעזרת תזוזה, וכל תזוזה ממש קטנה יכולה להשפיע על התוצאה. אז חשוב לעשות ניסויים ולראות איזה צעדים יכולים להתאים, איזה לא, ולראות מה מתקבל בסוף. נלך לכחול, נוסיף טיפונת. עכשיו, בכחול זה למעלה, זה נותן כחול, ולמטה זה נותן צהוב. אוקיי? אז נוסיף טיפונת צהוב. נאזן למעלה שלא יהיה יותר מדי צהוב. בואו נלך לראות מה יש לנו פה. אוקיי, משהו כזה. עוד לפני זה מה שהיה ואחרי. אוקיי, שינוי מאוד משמעותי. אוקיי, יש כבר גם צבע, גם עבודה עם הקונטרסט, עם הניגודיות. צורה מאוד משמעותית. בגדול, אני מרוצה. אוקיי. אפשר לשבת על זה שעות ולנסות, זאת אומרת, ממש להתחיל לדייק אם אתם ממש פרפקציוניסטים. נגיד אני פרפקציוניסט ואני יכול לשבת על זה שעות. להזיז לפה קצת, לעלות טיפה, אבל אין לזה סוף, אוקיי? אתם לא תגיעו רחוק אם תשבו ככה שעות. מקסימום, אם אתם נגיד כבר עבודים בעקומה, ונגיד חסר לכם איזשהו צבע ספציפי, אתם יכולים לנסות להיעזר בכלים אחרים בשביל להגיע לזה. אוקיי, בגדול אפשר לסיים פה. בוא נראה תקומה הזאת. ממליץ לכם גם בלי קשר לבדוק דברים באינטרנט, יש מלא דברים, מידע שקיים באינטרנט על עקומה, על כל פונקציה ופונקציה, דברים מאוד מפורטים. אוקיי? יש הרבה מידע ברוסית, מאוד מקצועי, ולצערכם אתם חלקכם כנראה לא יודע רוסית וזאת בעיה, אבל יש הרבה גם מידע באנגלית. אמנם לא, זה יכול להיות לרוב מאמרים, כי מי שעושה סרטונים לא מסביר את זה בצורה מאוד עמוקה, אבל גם מאמרים חשוב לקרוא, אז ממליץ. טיפה נוסיף בכלליות כזאת, כאילו נשים טיפה בכל התמונה הזאת, טיפה אדום, לא אדום, אפילו אולי קצת כתום, צהוב.
שמחמם טיפונת את התמונה, ממש בעדינות, אוקיי. דווקא בסדר. בואו ננסה אז עכשיו להוסיף דהייז, זאת אומרת להפך, להוסיף כביכול את הערפל. Okay, אתם תראו שמתקבלת תמונה כזאת גם חסרת, כאילו מעיף את הצבע, עושה את הצבע כזה קצת מגעיל, אבל בשביל לפצות את זה נוסיף יותר שחורים. אפשר להוסיף טיפה שדוס. טוב, אני רואה שהאור שלה קצת מתחיל להיות יותר ירוק, לא אוהב את זה. נוסיף טיפה אדום. אוקיי, יותר טוב. פה אפשר בלומיננס להגביר קצת את האור למי שרוצה. אוקיי, ממש בקטנה. דיטלס, אני בעיקרון, שוב, כשאני נגיד מצלם אנשים או פורטרטים, שם את זה על 70 אצלי. אני אוהב, זאת אומרת, אני אוהב ניגודיות גבוהה, לא ניגודיות, סליחה, על החדות גבוהה, אוקיי, חולה על זה. וכשאני נגיד שוב מצלם פרטים דוממים, חפצים, אני ממש שם את זה כמעט 100. כן, 100. פה נסתפק ב-70. אפשר לפעמים, אם אתם מצלם באיזו גבוה ואתם לא רוצים לקבל גם עם איזו גבוה רעשים, וגם אפילו כשאתם מוסיפים איזה חדות, אתם לא רוצים לקבל יותר מדי רעש, אתם יכולים את ה-noise reduction טיפה לעלות. ב-15 לרוב הוא עובד מצוין אם זה רעשים כאילו ממש לא מוגזמים. אם אתם שמים ממש הרבה, זה פשוט עושה את התמונה קצת חלקה. עכשיו, בגלל שיש לי רעש, הוא לא משפיע על הרעש, אוקיי? הרעש הוא בנפרד. אוקיי? אז כשאתם עובדים עם תמונה באיזו גבוה, אתם רוצים ציפונת לחדד וממש להעיף את הרעשים עצמם. אתם עושים את זה, רואים שכבר התמונה פה מתקבלת, לא יודע, הכל מתקבל חלק מדי, אוקיי? אז בשביל שזה לא יהיה, זה כמעט כמו תשלוש בפוטושופ שעושים, אז זה לא, זה נראה הכל חלק בלי טקסטורה, בלי כלום. ועדיף להוסיף טיפונת רעש בשביל שעדיין יהיה לכל הצבע הזה טקסטורה כלשהי, אוקיי? שיהיה טקסטורה. אני בלי קשר אוהב רעש, כי זה נותן טקסטורה, אבל זה בשבילכם. פה אני לא צריך את ה-noise reduction. בוא נראה. אפשר יותר. אפשר לעשות את הקונטרסט קצת לאזור. אפשר להעיר עוד טיפה.
נעשה רכות גבוהה יותר כדי שהמעבר לא יהיה חד כמו זה, שאתם רואים ממש קווים כבר, שזה... כמה שיותר רך זה ככה יותר טבעי. במקום exposure אני אוסיף יותר 3. טיפונית קונטרס. אוקיי. לפעמים אני אוהב להוסיף קלריטי. נקרא לחמם טיפה. זה עדיין מוגזם. יותר טוב. מצוין. אתם פשוט תראו כמה העקומה היא משנה את רוב התמונה. ובזאת כמה שינויים כאן, התוצאה בכלל שונה לגמרי, בכלל לא אותה תמונה. בגדול זה אני אישית מרוצה מהתוצאה ואפילו קרובה יותר לתוצאה המקורית שאני ערכתי כבר ופרסמתי בפייסבוק. אפשר אפילו פה נגיד לעשות טיפה אור שלא יהיה חשוך מדי. אוקיי, וזהו, נראה לי שזה מספיק להתעלה בתמונה. לפני, אחרי, אני חושב שעדיין האור פה נראה קצת חסר צבע, אני חושב. נעשה קצת אדום. נעיף טיפונית כחול. נעזור לי. יש פה איזה גם איזשהו פס כזה, אם אתם רואים, זאת אומרת ההבדל בין הבהיר פה לקצת חשוך, איזשהו פיגמנט כזה. אפשר את זה לסדר את זה בלייטרום עם המברשת, טיפה להבהיר את זה. אוקיי, זאת לא בעיה, כל האזור הזה שהוא אדום דם. אוקיי, אפשר לסדר את זה שזה כבר עריכה קצת יותר לעומק, לא רק צבעים. בגדול, אם אתם רוצים רק צבעים בלייטרום, אפשר לעשות את זה ככה. תודה רבה שצפיתם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול, אל תתביישו, אני עונה לכולם. אני עונה הרבה בפרטי לאנשים, אוקיי? אפילו עוזר להם, מכניס את התמונות לפוטושופ, ממש מסביר להם מה כל דבר עושה ולמה עשיתי את זה. אוקיי? אז תודה רבה שצפיתם. ביי ביי.